אוטומטית לשאול את עצמך למה, ואז לשאול את עצמך אם אני הייתי מפחד, למה אני הייתי מפחד. כאילו אוטומטית תעשה השלכה לרצת לך, אם זה הייתי אני, כשאני מפחד לדבר, למה אני מפחד לדבר, מאוד יכול להיות שהיא מפחדת מאותה סיבה. עכשיו, מה הוא הביא פתרון? הוא הביא פתרון שהוא נכון, מהבית מסוים. מה הוא אומר? הוא אומר, מה שאמרת זה נכון. הוא אומר, עד שהוא יתחיל לדבר שטויות, ואז אם הוא יתחיל לדבר שטויות, תיווצר אווירה של הומור כזאת, ואז אם אווירה של הומור, אז היא לא מפחדת לדבר שטויות, גם כן. סוג של, אוקיי? איזה עוד פתרון יכול להיות? מה שאמרת זה נכון. מה שאמרת זה נכון, אבל זה לא המהות של הדבר, כי המהות של הדבר זה לגרום לו לא לפחד לדבר שטויות. עכשיו, מה עושים כדי לגרום למישהו לא לפחד לדבר שטויות? מראים לו שאתה מפחד. לא, זה מה שהוא אמר, אבל איך זה גורם לשני לא לפחד לדבר שטויות? אז לפעמים זה גורם, לפעמים זה לא גורם. השני עדיין יכול לפחד לדבר שטויות. אז איך גורמים, תראה, אז אם זה מישהו שאתה מכיר אותו, אם זה מישהו שאתה מכיר אותו כבר, אוקיי? אז מה שצריך לעשות זה לשדר לו שאתה אוהב אותו בלי תנאים. אוקיי? אם תשדר לבן אדם שאתה אוהב אותו בלי תנאים, הוא פחות יפחד לטעות, ואז במילה יש סיכוי יותר גדול שהוא יגיד מה שהוא רוצה או מה שהוא מרגיש או מה שהוא חושב. יש מבין? מה הבנת? אם זה בן אדם שאתה מכיר אותו ושיש לך איתו כבר היכרות, אז מה אתה צריך לשדר לו כדי שהוא לא יפחד לדבר? אהבה לבוא תנאים. נכון. אתה צריך לשדר לבן אדם שאתה אוהב אותו לא תנאים, ואז זה מגדיל את הסיכוי שהוא לא יפחד לדבר, אוקיי? יפה, עכשיו, אם זה נגיד בחורה בדייט לדוגמה, ואתה לא מכיר אותה עדיין, אז איך, מה אתה יכול לעשות? איך אתה יכול לשדר לה שאתה אוהב אותה בלי תנאים לדוגמה? מה השכל של הדבר? איך אתה יכול, עם בחורה בדייט, כשאתה מרגיש שהיא מפחדת לדבר כי אולי תגיד שטות, לשדר לה שאתה אוהב אותה בלי תנאים? איך זה אפשרי? אתה יודע? עכשיו אתה עושה עם בחורה בדייט, נניח, עם מישהו, אוקיי? והבחורה מפחדת לדבר. ואתה חושב שהיא מפחדת לדבר כי היא מפחדת להגיד טעות, להגיד משהו שהוא שגוי. איך אתה עכשיו? אז אמרנו שאם זה נגיד ביום קרוב אליך, את סודר, את סודר לבנם שאתה אוהב אותו בלי תנאים. אבל איך אתה יכול לשדר לבחורה שאתה אוהב אותה בלי תנאים? אתה לא מכיר אותה כאילו, מה תגיד אני אוהב אותה בלי תנאים? אולי לי סתם איזה מה. רגע, רגע, מסביר את התמורות השאלה, מה שייך לשדר מה אני אוהב אותך בלי תנאים, אבל אתה לא מכיר אותה בכלל. נו, אז מה התשובה? אולי לשפוט אותה על איזה חיסרון כאילו ולאהוב אותה בכל זאת, למרות שאתה, כאילו להראות לך שזה, למרות שאתה... זה נכון, זה נכון, זה נכון, אבל זה בעייתי. מה הוא אומר? הוא אומר, אין בעיה, בוא נציב חיסרון שלה, ונשדר לה שהיא טובה איך שהיא למרות החיסרון, אבל זה בעייתי, כי איך אתה יכול להגיד על הסיטואציה בכלל שאתה מציב את החיסרון שלה? אתה מבין מה? הרי היא לא תספר על החיסרון שלה מיוזמתה, אז מה, אתה... כן, אבל זה יכול ליצור בעיה, אבל זה יכול ליצור... נכון, נכון, אבל זה יכול ליצור בעיה, כי אומרת, מה, הוא רואה בחסרונות, היא יכולה עוד להתאפס על החיסרון, ולהגיד, עכשיו אני בכלל לא רוצה לדבר איתו, כי הוא נראה בחסרונות. זה הפוך את החיסרון ליתרון, לראות את החיסרון ולהפוך את זה ליתרון. לא, אז השאלה שלי כזאת, איך אתה יכול לשדר לבחורה שאתה אוהב אותה בלי תנאים, למרות שאתה עוד לא מכיר אותה, כי... לקחת את החיסרון שלה. איזה חיסרון? שאתה חושב שאתה רואה. איזה חיסרון אתה חושב שאתה רואה? אתה עכשיו נמצא... שהיא נמוכה. אה? למשל שהיא נמוכה, ואז תספר לה כמה אתה אוהב את נפוליאון. אוקיי. מה זה אתה בלתיים? כאילו אתה לא צריך מנקום. רגע, קודם כל הוא אמר... קודם כל הוא אמר משהו מעניין. אוקיי? אבל זה דומה בדיוק למה שהוא אמר. אבל בוא נניח שאתה לא רוצה לעקוב, מה נתנו תשובה? אמרנו שאלה, איך אפשר לגרום לבחורה לחשוב שאתה אוהב אותה בלי תנאים? תשובה, תיקח חיסרון שיש בה ותראה לה שאתה אוהב אותה עם החיסרון הזה, אז היא תקבל תחושה שאתה אוהב אותה בלי תנאים. אוקיי, אבל בהנחה שאתה רוצה לדלג על השלב הזה, בהנחה שאתה רוצה לדלג על השלב ולסוך אותו, כי אתה לא רוצה להסתכל ולדבר על חיסרון שלה. אז לדבר על היתרונות שלי, אבל אתה רוצה לשדר לה שאוהבים אותה בלי תנאים. אדרבה, יכול להיות שאם אתה תדבר על היתרונות שלה, אז היא תגיד, הוא אוהב אותי עם תנאים, אז היא עוד יותר תפחד לדבר. אולי לא שאלה ישירות, אולי לדבר על... טוב, זה לא הכיוון. מה קורה? הלו, מה רצינו? ש... סילב... לשדר לה שאתה אוהב אותה בלי תנאים, נכון? כן. נכון? יפה. מה המהות ומה הצורה? נו, מה המהות ומה הצורה? יש פה מהות וצורה. הצורה היא לשדר לה שאתה אוהב אותה בלי תנאים,
המהות זה לגרום לה לאהוב את עצמה בלי תנאים. המהות היא לא שאתה אוהב אותה בלי תנאים, זה רק צורה. לשדר לה שאתה אוהב אותה בלי תנאים, זה צורה שאמורה להוביל למהות שהיא תאהב את עצמה בלי תנאים, ואם היא תאהב את עצמה בלי תנאים, אז היא תרגיש לו בנוח לדבר. עכשיו, לכן, גם אם אתה לא... לכן זה לא מחויב שתגרום לה לחשוב שאתה אוהב אותה בלי תנאים, מספיק שתגרום לה לאהוב את עצמה בלי תנאים. ואיך אתה יכול לגרום לה לאהוב את עצמה בלי תנאים? על ידי שבדו-שיח שאתה מדבר, באופן כללי תדבר על אנשים, ותדבר על זה שאנשים טובים כפי מה שהם, ושכל אחד יש לו יתרונות וחסרונות, ושום בן אדם לא מושלם, ושהחיים, ושכל דבר הוא טוב כפי שהוא, ובן אדם לא צריך להישבר מהחסרונות שלו כי ככה וככה. אתה לא חייב להגיד לה את זה, אני אוהב אותך בלי תנאים. אם זה משהו שאתה מכיר אותו קרוב, אז אתה צריך איתו משהו אישי, אני אוהב אותך בלי תנאים, אוקיי? אבל אם זה משהו אחר עכשיו, אז המהות היא, אז מה הצורה? הצורה זה אני אוהב אותה בלי תנאים. אבל איך אפשר להעביר לצורה כזאת? לא מכיר אותה בכלל. לא, אז אתה, מה השכל של הדבר? המטרה היא זה שהיא תאהב את עצמה בלי תנאים. אבל הרגע שאתה אוהב בלי תנאים באופן כללי? אתה מדבר איתה באופן כללי, באופן כללי, על הצורך לקבל אנשים כפי שהם, ועל זה שזה מאוד חשוב שאנשים ידעו לקבל את עצמם איך שהם, ועל זה שזה מאוד חשוב שבן אדם יהיה שלם עם החסרונות שלו. שום דבר לא בטוח שיהיה עבודה. יכול להיות שתרגיש עכשיו שהיא לא עומדת בקריטריונים, שהיא לא מקבלת. זה נכון, זה נכון, אבל אז בכל מקרה אין פתרון. כאילו, אם אתה אומר, עכשיו היא תראה שיש לה עוד חיסרון, שהיא לא מקבלת את עצמה. בסדר, אבל זה אין לזה פתרון אחר, כי היא כבר לא מקבלת את עצמה. אתה מנסה לנטרל את זה, אז מה הפתרון? להגיד, אני מקבל אותך. אז אתה אומר, ואם היא תגיד, אז אני לא בסדר שאני לא מקבל את עצמי. עוד פעם, לא, אבל גם את זה, גם את זה צריך לדעת לעשות בחוכמה. כי אם אתה אומר, בן אדם חייב לקבל את עצמו בלי תנאים, היא עוד יותר תהיה בדיכאון, היא תגיד לי שהיא מפחדת לספר על עצמה שהיא לא אוהבת את עצמה כי היא לא מקבלת את עצמה בלי תנאים. אם אתה תציג את זה כמחויב, אז הצגת עוד סטנדרט, שהיא עוד פעם לא עומדת בו, ואז היא עוד פעם בדיכאון. אבל אני לא אומר להציג את זה כאיזה מחויב, אני אומר להציג את זה כרעיון. תספר כמה אתה מקבל אנשים חלשים, כמה אתה אוהב אנשים כפי שהם, כמה אתה גאה באנשים שיודעים לבטא את החולשות שלהם. כל הדברים האלה, אוקיי? עכשיו, זה תשובה למתחילים. כאילו, זו תשובה שכל אחד צריך לדעת אותה. מהות וצורה. מה זה מהות וצורה? אם אתה בראש שלך אומר, אני צריך לגרום לבחורה לחשוב שאני אוהב אותה בלי תנאים. אין לך פתרון. מה תגיד, אני אוהב אותך בלי תנאים? על מה אתה אוהב אותך בלי תנאים? אבל המטרה שלך היא לגרום לה לאהוב את עצמה בלי תנאים. זה מהות הדבר. אוקיי? למרות שזה חצי נכון, חצי לא נכון, כי עדיין אתה מעביר למסר שאתה אוהב אנשים בלי תנאים. אוקיי? עכשיו נשאל שאלה אחרת. אתה קודם כל קיבלת תשובה לשאלה שלך? מה הבנת? מזהים בעצם את הצורך שלה. שמה הוא לצורך העניין? לצורך העניין הזה שהיא צריכה להבין שמקבלים אותה איך שהיא. ואז בעקיפים מעבירים לה את המסר שככה בדיוק אתה מתייחס לאנשים. ואז היגיון אומר שהיא תרגיש יותר בנוח לדבר כי תרגיש שאוהבת עצמם לפני, אוקיי? יפה. עכשיו אני חוזר לשאלה הקודמת, מה קורה? עכשיו אני חוזר לשאלה הקודמת, מה קורה אם בן אדם מפחד במשהו, ואתה רוצה לגרום לו לא לפחד במה שהוא מפחד, ואין לך מושג מה הוא מפחד? בוא נניח לדוגמה, שהוא מדבר עם הבחורה, והוא משדר לה הכל, ועדיין מפחדת. מה עושים? איך גורם למישהו לא לפחד במשהו, בלי שאתה יודע מה הוא מפחד? צריך נוסחה כללית לפתרון פעבד. מפחידים אותה עם משהו אחר. אוקיי, זה השלב שלה. יפה, עכשיו תביא את התשובה השנייה. אתה נמצא עכשיו בסיטואציה עם בן אדם, ואתה רואה שהוא מפחד. אין לך מושג מה הוא מפחד. הכי טוב זה לדעת מה הוא מפחד, ולנטרל את הפחד הזה בצורה כזו או אחרת. אבל בהנחה שאין לך מושג מה הוא מפחד, ואתה רוצה לדרום לו לא לפחד. אם הוא מספר משהו מעניין, ובלי מחשבה שלה כביכול להתעלם מהמצב שבו... לא, לא. ואם הוא לא מתנצל... אתה אומר, תעביר נושא, תעשה לה מניפולציה, תנסה לדבר איתה לדבר אחר, שהוא לא עכשיו ממש מפחד. שזה טיפה נכון. אבל בוא נניח שהבן אדם מפחד, ואתה רוצה שהוא לא יפחד. מה עושים? אפשר לשאול אותו. מה? אפשר לשאול אותו. מה לשאול אותו? מה הוא מפחד? כן.
הוא אומר לך שהוא לא מפחד מכלום. אבל הוא מפחד. מה עושים? הוא לא יכול לדבר. מה ההפך של המילה פחד? נו, תבינו, כל התיאוריות בסופו של דבר באות לידי ביטוי בפרקטיקה. עכשיו אתה מול הבחורה, מה אתה עושה? קח את כל התיאוריות שלמדת על פחד, רצון, מחשבה, יש, אין, שכל, אין שכל, זמן, מקום. עכשיו תלביש את זה לסיטואציה הספציפית הזאת, איך אתה גורם לה לדבר. זה הכל, את כל התיאוריות. אם אתה לא יודע לתפקד בסיטואציה, התיאוריות שלך נשארו בגדר תיאוריות. הוא אמר, לא עשו כלום, הוא הקצין עוד פעם, אני אמרתי נשארו בגדר תיאוריות. גם תיאוריות זה טוב. אמרתי, לא עשינו כלום, לא עברתי. עשינו מספיק, אוקיי. תלוי ביחס למה, תלוי ביחס למה, אוקיי. טוב, מה עושים? מה ההפך של פחד? מישהו מפחד, מה עושים? מביאים לו, מה עושים כדי לגרום למישהו לא לפחד למרות שהוא מפחד? באופן כללי, ואין לך מושג מה הוא מפחד. מישהו בא אליך לפגישה טיפולית, אומר לך שלום, אני מפחד. מה אתה מפחד? לא, הוא לא אומר לך מה הוא מפחד, הוא אומר לך אבל תעזור לי להוציא אותי מהפחד בלי שהוא אומר לך מה הוא מפחד. מה אתה עושה? בהנחה שאתה לא אומר לו, תמשיך לפחד. אוקיי, אז לא. הנה, דילגנו על האופציה הזאת. אפשר לדבר על הפחד הכללי. מה זה אומר לדבר איתו על הפחד הכללי? על ממה כולם מפחדים בסופו של דבר. אז כולם מפחדים בסופו של דבר. ממה? כן. שהמציאות תהיה נגד רצונם. יפה, נו. אז אם מישהו אומר לך שהוא מפחד, ומה כולם מפחדים? מזה שהמציאות תהיה נגד רצונם. אוקיי, אז אם מישהו אומר לך שהוא מפחד, לא אומר לך מה והוא רוצה שתוציא אותו מהפחד. מה עושים? מה מדברים איתו? אז אתה יכול להקיש את זה? ומה מדברים איתו? מה הביטחון עצמי? מה הביטחון עצמי? תגיד לו, אל תפחד, תהיה עם ביטחון עצמי. מה שואלים אותו? באיזה מצבים אתה מרגיש ביטוח? קודם כל, לומר משהו נכון. הוא אומר, אם מישהו אומר שהוא מפחד, ואתה רוצה לדעת מה הוא מפחד, הוא לא אומר לך מה הוא מפחד, תגיד לו, תגיד לי, באיזה מצבים אתה לא מפחד? אז מזה תדע מה הוא מפחד. מה שאמרת זה נכון, אבל בהנחה שאתה לא יכול לנהל איתו את הדו-שיח הזה. אתה עכשיו עם בחורה בדייט, היא מפחדת לדבר, אין לך מושג קלוש לה מפחדת לדבר, ואתה צריך לגרום לה לא לפחד לדבר. ואתה לא יכול לשאול אותה, תגידי לי, באיזה דייטים את לא מפחדת לדבר? או באיזה מצבים את מרגישה בנוח? לא מתאים, מה, אתה יודע, אתה מתחיל להעביר עליה ביקורת למה לא מדברת. אתה צריך משהו כללי, שבהנחה שאתה חושב שהיא מפחדת, בהנחה שזאת האמת, איך אתה מוציא מישהו מפחד באופן כללי? או לדוגמה, נניח שיושב הבן אדם ואומר לך, אף פעם אני לא מרגיש בנוח, מה אז אתה אומר לו? אז תגיד לו, והוא ישאל, אז מה אתה תגיד לו? אז תגיד לו, טוב, אז מה יכול לגרום לך להרגיש בנוח? אגיד לך, לא יודע. או במילים אחרות, לא יודע מה אני מפחד. נו, מה עושים? אוקיי, הנה, ברחנו לכדורים. נו, מה עושים? הולכים לרצון. מה זה אומר? מה עושים פרקטית? מה שאתה אומר זה נכון, מה עושים פרקטית? מסבירים לו ש... אתה עם הבחורה בדייט עכשיו, מישהו נמצא עם הבחורה בדייט, אוקיי? הבחורה מפחד לדבר, אתה רוצה שהיא לא תפחד. מה שאני אומר לה, או מה הרעיון? קודם כל בוא נתחיל מהרעיון, אבל למה תפקדת? בוא נניח לדוגמה, אתה נגיד נמצא עם חברים בטיול, ואתם רוצים לעשות בנג'י, וצריך לרדת מהצוק למטה, ואחד האנשים מפחד. עכשיו תתחיל להיכנס, למה הוא מפחד, וזה, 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 זו, מסובך. מה אומרים לבן אדם שלא יפחד? בלי לנתח ממה הוא מפחד, צריך משהו כללי, כמו תרופה כללית כזאת, אם אתה מפחד, לא משנה מה, תחשוב על זה, אתה לא תפחד, לא משנה מה. תבין? אני נותן סיטואציה, כל מיני סיטואציות, נגיד אתה, לא יודע, עושים קבוצה משהו, פתאום יש את מישהו מפחד לעשות את זה. אתה נמצא עם מישהו באיזה מצב, ואתה רואה שהוא מפחד. אתה רוצה להגיד לו שלא יפחד, ואין לך עכשיו זמן גם, למה הוא מפחד? מה הוא חושב? טראומה ילדות, זה מזה, זה משם. תביא איזה משהו כללי כזה ש... אם אתה תרצה את זה, אתה לא תפחד, לא תרצה... אבל זה עוד יותר מפחד, סתם, לא יותר מפחד, מה זה עזר, אבל הוא לא רוצה את זה. אתה גם צריך גם לעשות איזה מתוחכם, כדי לא... כי הוא לא מודה שהוא מפחד אפילו. אתה גם לא רוצה להגיד לו, תקשיב, אל תפחד, כי... אתה צריך למצוא נושא, לדבר איתו על משהו, שכשמדבר איתו על הנושא הזה, הוא פחות יפחד. אדם מפחד להרגיש רע ורוצה להרגיש טוב. נכון. אז אם היא מפחדת להגיע למצב שהיא תרגיש רע, אני מפחדת להרגיש רע, אפשר אולי למשוך אותה איכשהו לא להרגיש טוב. לא? איך? אז לא, אני למשוך אותה להרגיש טוב.
אני מביא לך סיטואציה כללית. כמה מקרים היית, נגיד, עם לקוח, דוגמה, לקוח שלך, איתי, שנגיד, הצעת לו לעשות משהו וראית שהוא מפחד. ואתה רוצה שהוא יעשה את זה. ואין לך עכשיו כוח להתחיל לתחקיר אותו, תגיד לי, או אין לך יכולת, למה אתה מפחד? תגיד לי, אתה מפחד? אתה... הוא לא יודע, הוא יגיד לך, לא, אני לא מפחד. אני שכנע אותו שאם הוא יעשה מה שאני רוצה שהוא יעשה, אז המציאות תהיה כרצונה, אז הוא ירגיש טוב מזה. בהנחה שאתה לא מצליח, הוא מפחד. המטרה היא שהוא לא יפחד. אבל אתה, מה אתה אומר? אתה אומר, בוא נבדוק מה הוא מפחד, ונשכנע אותו שאם הוא יעשה את זה, לא יקרה לו רע, יקרה לו טוב. או שנפתה אותו, נגיד לו, אתה יודע כמה טוב יצא לך מזה, ואז אולי זה יותר גדול מהפחד. יש בזה סוג של היגיון, יש בזה. אתה אומר, בוא נגיד לו כמה טוב יכול לצאת לו, ואז אולי הטוב שנספר לו שיצא לו מהדבר, יגבר על הפחד שלו מהדבר. נכון, נכון. בסופו של דבר הפחד שלו זה להרגיש רע. זה מה שזה לא יהיה. אז מה, אבל בוא נניח שאתה לא רוצה עכשיו, בוא ניתן לך דוגמה, למה זה קצת בעייתי? קודם כל, מה שאתה אומר זה גם נכון. מה שאתה אומר זה גם נכון. הוא אומר, אם מישהו מפחד במשהו, פשוט תפתה אותו במשהו טוב. תגיד לו, אתה יודע מה יקרה אם תספר? לא, אנחנו מדברים עכשיו שאי אפשר, אין לי את האפשרות שידבר, לא? לא, הוא אומר כזה דבר, נגיד שיש מישהו שהוא מפחד במשהו, אתה לא יודע מה הוא מפחד, אז אל תתמקד במה הוא מפחד, תספר לו כמה דברים טובים יצא לו אם הוא יעשה את זה. אם הוא ידבר או מה? אם הוא יעשה את הפעולה שאתה חושב שהוא לא עושה אותה, הוא מפחד לעשות אותה. אבל אתה לא יודע בכלל אם הוא מפחד את זה. הוא אומר, נכון, נכון, אבל באופן כללי, תספר לו כמה דברים טובים יצאו לו מזה, ואז במילה ההיגיון אומר שזה הקטין, שהפחד שלו אולי ייעלם. מה שאתה אומר זה נכון, ובהנחה... אפשר גם לאיים עליו, אז יהיה פחד יותר גדול. גם נכון, גם נכון, גם נכון. בעיקרון זה נכון, אבל בהנחה שאתה רוצה משהו אחר, אתה רוצה לדבר על משהו, ואנחנו קודם כבר נתתי את התשובה. המטרה זה לדוברת? מהות וצורה. מהות וצורה. מה שאלתי קודם, איך לגרום לבחורה לחשוב שאתה אוהב אותה בלי תנאים? וזו הייתה הצורה. מה הייתה המהות? לגרום לאהוב את עצמם בלי תנאים. זה בדיוק אותו מבנה. מה, איך, מה ההפך של הפחדים? ההפך של הפחדים זה השכל של לא משנה. זה שרציתי להגיד. נכון. בדיוק רציתי להגיד, בוא נלך על לא משנה. אוקיי. אז אני אומר כזה דבר, ההפך של פחדים זה לא משנה. אם אתה מעביר את המסר ששום דבר לא משנה, אז ששום דבר לא משנה, לא מפחדים. לדוגמה, משפט... נגיד, מה זה משנה בסוף ככה וככה? או, טוב, נו, לא משנה שום דבר בסוף ככה וככה. עוד פעם, עוד... ללכת לא משנה. בסוף כולם מתים, מה הדאגה? לא, זה לא... לא, רגע, שנייה. בוא, עכשיו תראו, השאלה כרגע זה לא מה להגיד בדיוק. קודם כל נדבר על הרעיון. הרעיון אומר כזה דבר, אם אתה נמצא מישהו שמפחד, ואתה רוצה לגרום לו לא לפחד, תנסה להעביר לו את המצב של אין טוב ורע. אין טוב ורע. עכשיו, איך תעביר לו את הרעיון שאין טוב ורע? זו שאלה אחרת. יש מספיק דרכים, רעיונות, שיטות, סיפורים, שבהם אתה יכול לבטא את הרעיון שאין טוב ורע. אבל בעיקרון, תעביר לו את הרעיון שאין טוב ורע. לדוגמה, רק זה שיורד מהצוקים, מה הייתה... לדוגמה, נגיד שאתה מספר על הצוקים. כן, אתה רוצה להוריד אותו. אתה נגיד אומר, אנחנו מתים בכל מקרה בסוף. או... אתה, תראה, אתה באמת לא יודע את הפתרון? אתה באמת צריך עכשיו דוגמה ספציפית? כן. למה? להוריד את הילדה בטיול, בצוקים. לא, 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 אני אגיד משהו אחר, אני אגיד משהו אחר. אתה תבדוק במשך השבוע כשאתה מדבר עם אנשים. אני אמצא את הפתרון. שנייה, שנייה. כל פעם שאתה מדבר עם אנשים ואתה מבטא רעיונות מסוימים, באיזה רעיונות אתה מבטא אין טוב ורע. זה יכול להיות לא משנה ש... לדוגמה, עכשיו הוא, אתם רוצים שהוא ירד איתכם מהצוק, והוא הורס את הטיול, הורס את הטיול, אומר לא בא מהצוק. ואתה אומר איזה בס, אתה חייב לרד את הצוק. והוא אומר לא, אני מפחד לרד את הצוק. מה עושים? מההתחלת הדרך, כל הדרך, תספר כמה לא משנה. טוב, זה לא משנה אם זה ככה או ככה. טוב, זה לא משנה אם זה ככה או ככה. טוב, זה לא משנה אם זה ככה או ככה. אתה חושב שזה יגרום לו לרד מהצוק? לא, קודם כל זה יגרום לו פחות לפחד. עוד פעם, תלוי בפחד, תלוי בכמה תעביר לו שזה לא משנה, זה תלוי. אתה משמיע לו קלטת שלא משנה, נכון, משמיע לו שלא משנה, לא צריך... נכון, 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 לא משנה, לא צריך להילחץ מדברים רעים, לא יקרה שום דבר אם תקרה לך דבר רע, כל השכלים האלה, כל השכלים האלה, לא יקרה שום דבר אם יקרה לך דבר רע, כל הדברים האלה. זה חסר קלטות מוטיבציה של לא משנה. עכשיו, אבל מה החיסרון, אבל מה החיסרון של... עכשיו, זה נקרא בלי תנאים. מה החיסרון של השיטה הזאת? שאתה
מה החיסרון שלה? אם זה לא משנה, שאתה לא צריך... נכון, נכון, כי אם זה לא משנה, אז מאוד יכול להיות שכשאתה תגיד לו בוא נרד מהצוק, הוא יגיד לך עזוב, זה לא משנה. בוא תוותרו לי על זה, כי אני מפחד. אני מפחד שתשנה, הפחד שלך זה לא משנה. לכן צריך, חברים, לכן צריך לעשות את זה בצורה מתוחכמת. שיהיה מספיק לא משנה כדי שהוא לא יפחד, אבל מספיק כן משנה כדי שהוא ידבר. או לשחד. זה אותו דבר. לשחד זה לא משנה. לא, שיהיה מספיק, תראה. יש פה מינון. יש פה מינון. אתה צריך, כל החיים האלה זה מינון אחד גדול, אוקיי? שאתה צריך ככה, אתה צריך להגיד הבחורה בדייט, מצד אחד, לשדר לה שזה לא משנה, ששום דבר לא משנה ולכן היא יכולה לקבל את עצמה איך שהיא, אבל מצד שני זה כן משנה כדי שהיא תספר לך על מה שהיא רוצה לספר. זה משחק של משנה ולא משנה. עכשיו, אם אתה קשוב, רגיש, מודע וכו' וכו', אז אתה גם יודע, גם כשאתה מדבר איתה על לא משנה, אתה גם יודע כמה הרעון הזה חלחל לתוכה, כי כשהיא מדברת איתך על משהו, אתה אומר, רגע, היא אמרה את זה מתוך המשנה או מתוך הלא משנה? כאילו, רגע, ומה היא חושבת על זה? היא חושבת, ואיך היא חושבת על עצמה? היא דיברה על זה בגוף ראשון או בגוף שלישי? נגיד, אתה אומר, אני מקבל את החסרונות שלי, ואז היא אמרה, אנשים מקבלים את החסרונות של עצמם. היא אמרה את זה בגוף שלישי, אני אמרתי את זה בגוף ראשון, למה? כי אני מדבר על עצמי, אני מדבר על מישהו אחר, כי היא לא מקבלת את החסרונות שלה. אז אתה מתחיל לדבר על זה, אומר לה, כן, ואת עם החסרונות שלך, ועוד פעם מעבירה את זה לגוף שלישי. היא אומרת, אתה, למה אמרה,